זה ברונו, חזיר של אוכל. אני שם לו פה נקניקיה, ועד סוף הסרטון בוא נראה אם הוא ייגע בו או לא ייגע בו. ברונו, לא לגעת. מה היתרונות של פנסיון אילוף משולב על פני פנסיון אילוף רגיל? פנסיון אילוף משולב, להבדיל מפנסיון אילוף שהכלב ישן אצלנו, הוא בעצם ישן בבית. ופה אנחנו עובדים איתו מהבוקר עד הערב, על שלל גירויים, בונים לו משמעת, מנתחים את הבעיות התנהגות שלו, עובדים על הבעיות התנהגות שלו, ובעצם זה מתאים לאנשים שהם עסוקים במהלך היום ולא יכולים לעבוד עם הכלב שלהם. יש לנו את האופציה בעצם להכין אותו ולעבוד איתו מהבוקר עד שעות הערב. הבעלים בא לוקח אותו, עושה איתו עוד סשן קטן בטיול של הערב. אנחנו בעצם, כמו שיעורי בית, נותנים לו כל יום. תוצאות הן אדירות, ואני מאוד גאה בתוכנית הזאת. וברונו שפה הוא בפנסיון אילוף? הוא בפנסיון אילוף משולב, כן. הוא הגיע לפה בשביל לבנות לו משמעת, וכדי שיהיה יותר תקשורתי עם הסביבה ושיהיה ממושמע כלפי הסביבה. הדבר הראשון שרצינו לעשות זה לגרום לו לא לאכול דברים מהרצפה. ברונו, מגיע לך. וואלה, ברונו, רק לי. טוב.